דימונה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. רוני האהוב שלי, השיעור הזה מוקדש כולו ל... אורי בן מיטל, שיהיה לו בעזרת השם רפואה וחיים ובשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן. ולהצלחת כולם, כולכם פה, למי שארגן פה את הערב, למי שתרם פה את הערב, יהיה הצלחה רבה בכל מכל כל, אמן. קהל קדוש, קודם כל כמה כיף להיות בדימונה, אני בדיוק בא עכשיו ממדרשייה, בן פורת יוסף, חלקן נמצאות פה אחרי השיעור שהייתי שם מקודם, שיעור שערך שעה ורבע במדרשייה, מדרשייה של בנות ישראל קודש, כמה היה כיף לדרוש על נושא שלא יגלה לכם, אם לא הייתם, פספסתם בעיה שלכם, אז ככה שברוך השם רגע אחרי אני פה, בשיעור מאוד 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 חשוב, שמאוד מאוד מאוד קשור, מאוד מאוד קשור לזמן שלנו, ומאוד קשור להלך החיים שלנו, ואיך אנחנו בעזרת השם מתגברים על זה, ולא נופלים בזה, כי לצערי מי שנופל בזה, משתגע. פרקי אבות, משנה אבות, פרק ד', משנה כף א', רבי אליעזר, הכפר אומר, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. תכף נבין כמה זה גרוע, הקנאה, התאווה והכבוד. למה? כי אין יותר גרוע מזה שכתוב שזה מוציא אותך מן העולם. שאני אומר למישהו, עכשיו בחדר צא, אני מעיף אותו מכאן. שאני אומר למישהו, לך, אני מזיז אותו משם. פה אומרת המשנה, מוציאה את האדם מן העולם. אומר הרב, לא דווקא מוציאה מלשון צא, אלא גרוע מצא. שיכול להיות כאן ולהיות בגדר שעדיין כאן, אבל שיצא מכאן. מה הכוונה? שאני אומר לך, תגיד לי מה, יצאת מדעתך? מה הכוונה שלי? השתגעת. שאני אומר עכשיו למישהו שיתחרפן, מה אני אומר לו? די, יצא מדעתו זה. מה זה? מה הכוונה יצא מדעתו? אין לו דעת. הוא יתחרפן, הקופסה שלו לא פועלת. אומרת התורה, יציאה הייתה עדיפה משיגאון. זאת אומרת, אתה יכול להגיד, אין לך חלק. אין לך חלק, הוציא אותך, אתה לא חלק. אבל עדיין אתה יכול לחיות פה חיים. אומרת המשנה, יכול להיות שפה יהיה לך את החיים הכי מסכנים. פה יהיה לך את החיים הכי אומללים. פה יהיה לך את החיים של חיים משוגעים, שאתה לא חי חיים, אם אתה תעבור על שלושתם. מי זה השלושה? הקנאה, התאווה והכבוד. אמר רבי אליעזר, מה זה קנאה? קנאת איש מרעהו. הקנאה שעליו הוא דיבר פה זה שאנשים מקנאים לאנשים. אנשים מקנאים בהצלחה של אנשים. אנשים מקנאים שיש לך ואין לי. אנשים מקנאים שהצלחת ולא הצלחתי. אנשים מקנאים שהשגת ולא השגתי. מה זה יכול לגרום לך, אומר הרבי אליעזר? להשתגע. מה השני? התאווה. מי שמבקש למלא את אהבתו באכילה, שתייה ובעילה וכיוצא בהן. זה אדם שתמיד רוצה מעבר למה שיש לו. הוא לא מסתפק במה שיש לו. הוא תאב לדברים שלא שלו. יש בו תאווה. הוא כל הזמן יש לו רוצה עוד. הוא תאב. ומה זה הכבוד? הרוצה שיכבדו בני אדם. על זה נאמר, מוציאה אותו מן העולם. רצו להגיד חכמים, מן העולם הזה ומן העולם הבא. מבני שבאלו המידות או אחת מהם, יפסיד את האמונה שבתורה, יפסיד את עצמו, ויוכל להגיע לדרגה של שיגעון שנאמר יציאה, יצא מדעתו. אני רוצה להגיד לכם משהו. ככה מניסיון חיים, רוב השיעורים שלי זה מניסיון חיים. יש הרבה אנשים שחיו חיים בעולם הזה, עד שנשארו בעולם הזה, אבל החיים שלהם לא בריאים. זה אנשים שהגיעו למצב שהם מקנים, תאוותנים, או רוצים כבוד. יש לי בחור שאני אוהב אותו בחולון. איש, אוהב אותו אהבה גדולה, איש מתוק. מי שמכיר את האנשים שאני אוהב יודע, המכנה המשותף שלהם זה לב גדול. זה לתת ולהיות עם לב ענק. והוא
הוא עבר תהליך גירושים, עובר עדיין, תהליך מאוד קשה. הוא התגרש מאישה שלא משנה מה הוא נתן לה, היא לא רצתה, לא הסתפקה. הוא סיפר לי דברים שהזדעזעתי. אמר לי לפני כמה שנים, הוא יצא לאיזה מסעדה, לא משנה מה השם של המסעדה, הוא יצא למסעדה במרכז הארץ. הוא ואשתו, חבר ילדות שלו ואשתו. אז אשתו הרתה בשולחן שעון רולקס שבעלה קנה לה, אשתו של החבר שלו. הוא אומר, לא דמיינתי לעצמי, היה נשוי טרי שנתיים. אומר, לא דמיינתי לעצמי שהסעודה הזאת תלווה אותי כל החיים. הוא אומר, שנתיים שלמות היא טמטמה אותי. הלוואי היית כמו פלוני. תראה איך הוא מעריך את אשתו. איך הוא מייקר את אשתו. זה גבר. ככה מתנהג גבר. לא קונה ב-400-800 שקל. לא עושה טובה שקונה אפל וואץ' ב-1400 שקל. קנה לה שעון שאיפה היא לא הולכת. יודעים, יש לה בעל שאוהב אותה. אם היית אוהב אותי, היית קונה לי. רוני, הוא מסכן. הוא באמת האמין בזה שכנראה לא אוהב אותה מספיק. והוא עובד קשה למחייתו. ויום אחד אחרי שנתיים הוא קנה לה שעון. הפתיע אותה, קנה לה, שם 30,000 מזומן, 30,000 תשלומים של 2,000 שקל בחודש, 15 תשלומים. קנה לה שעון. הייתה רגועה בדיוק חודשיים. יצאו למסעדת עזרה, בשרים בירושלים. כך הוא סיפר לי. הוא אומר שהגענו לשם למסעדה, יצאנו עם זוג חברים, יוצאים, אתה יודע. ואשתו של החבר שלו, מה, הרתה לו את האוטו החשמלי שקנה לה. תראה איזה אוטו הוא קנה לי, אין. יום הולדת של, אשתו של חבר שלו. היא אומרת, אתה מבין? רק אני אסע על גרוטאות, רק אני אסע, אני, אלוהי, אני, מה, אכפת לך ממני, מהילדים, מהבנות? לא היית נותן לי שאני אתענה ברכב, מזגן עובד, לא עובד. אמר, יש לך רכב ב-80,000 שקל, 90,000 שקל רכב. אמר לו, 90 שקנית, עכשיו בקושי שווה 30. אם היית אוהב אותי, היית מעמיד לי כזה רכב, לא בשבילי, בשביל הבנות שלך, היה קמצן. היום הבית שלהם התפרק. היום ברוך השם, הוא התפטר מהדבר הזה. אבל תראה מה זה. אפשר להשתגע רוני מכינה. אפשר להתחרפן שאתה קנאי. אפשר כבר לא לחיות חיים שאתה קנאי. שאתה קנאי, אתה לא יכול לחיות את החיים שלך. אתה כל הזמן חי חיים של אחרים. ולחיות חיים של אחרים, נתן, זה לחיות משוגע בעולם הזה. אני אומר לאנשים, תגיד לי, מה אתה מסתכל מה יש לו? מה אכפת לך מה יש לו? מה אכפת לך מה יש לו? יש לו שלו, שיהיה לו לבריאות. מי אמר שגם לך צריך להיות? מי אמר שזה מתאים לך שיהיה לך? מה אתה מקנה שיש לו אישה? אולי האישה שיש לו לא מתאים, אם היא תהיה אשתך אתה תשתגע מזה. אבל כל עוד הוא לא משיג מה שהוא רוצה כי הוא מקנה בחבר שלו, הוא חי חיים של משוגע, אומרת המשנה. החיים שלו לא חיים. הוא כל הזמן חי לפי מה אנשים אחרים עושים. אנשים נסו עכשיו לטייל בחוץ לארץ, הם הזמינו כרטיס לחוץ לארץ, היא תשגע את בעלה שגם הוא יזמין כרטיס. אבל הוא אומר לה, אין לי חיים שלי. שיהיה לי נזמין, המצב לא קל. לא, היא אומרת לו. אתה כנראה לא מספיק אוהב אותי. כנראה שאתה לא מספיק אכפת לך ממני. כנראה שאתה צריך, לקחת דוגמה מפלוני. הוא אומר, מרם שאמרה לי את זה, היא שברה אותי. עכשיו דיברנו במדרשיה פה של הבנות הצדיקות האלה. לשבור גבר זה 20 שניות. אם אתה פוגע לו בכבוד שלו, אתה פוגע לו בגבריות שלו, אתה גמרת את הגבר שיכול להיות 20 שנה, הכי גבר הכי טוב לך. גמרת אותו. אנשים, נתן מהקינה, השתגעו. אני מכיר איזה אח שמקנה להצלחה של האח שלו. מרוב שהוא רוצה להצליח כמו אח שלו, הוא עושה את כל הטעויות שיש בעולם הזה, נתן. מרוב שהוא רוצה להגיע לאהבה שאוהבים את האח שלו, הוא מנסה לעשות הכל שגם יאהבו אותו, אז הוא כבר עושה דברים של מחורפן ומשוגע ומטורלל. למה? כי הקינה מוציאה את האדם מן העולם. שי, שאתה מקנה, דע לך, ביום שאתה התחלת לקנות, תדע לך. גמרת לעצמך את החיים שלך. ביום שהתחלת להגיד למה יש לו ולי אין, למה הוא מצליח ואני לא, למה טוב לו ולי לא, למה הוא קיבל ואני לא, שי, דע לך, החיים שלך לא רק נגמרו, אתה גם תגמור את כל הסביבה שסביבך. למה? כי אתה כבר לא תהיה שפוי כפרה, אתה תהיה כבר משוגע. והיית משוגע ממראה עיניך. מתי אדם משתגע? מתי שמתחיל להיכנס בו מידת הקנאה.
אנשים מהקינה היו מוכנים לשלם כסף, פרק אותו. לא יכול לראות אותו מצליח. אנשים מהקינה, רוני, יכולים ללכת אליך מס הכנסה, יכולים ללכת אליך להלשין העירייה, למה? הם לא יכולים לראות שאתה מצליח. הוא, לא משנה כמה יש לו. הוא מזה שהוא לא יכול לסבול את ההצלחה שלך? החיים שלו חיים של משוגע. הוא לא ישן בלילה, הוא לא יודע איך הוא קם בבוקר, הוא כולם מחפש איך אני, למה הוא? איך? אין לו חיים. זה אומר את הגמרא הקדושה. אומר הפלא יועץ כותב, הפלא יועץ, רבי, קודש קודשים פלא יועץ כותב, אומר כל ימיו של הקנאי מחובים. אדם קנאי, יש לו כאבים. כל הזמן כואב לו. כל הזמן משהו מפריע לו. כל הזמן לא מספיק לו. כל הזמן לא טוב לו. כל הזמן רע לו. כל הזמן מבוס. למה? יש לו, למה אין לי? הוא קיבל, למה אני לא קיבלתי? יש לי בחורה אחת, הייתה אצלי באיזה שיעור באשדוד. דיברתי על הנושא הזה. ככה באה אליי בפינה לשתי שניות, אומרת, תדע לך, איך אמרת? מי שקנאי ושמע את השיעור הזה ומודע לזה שהוא קנאי יציל את עצמו, אבל מי שקנאי ולא מודע לזה ועדיין ימשיך לקנא, חבל שבא לשיעור הזה. אמרה לי, אני מאלה שמקנא ואני מודעת לעצמי ואני אציל את עצמי, כי אני לא חי החיים ולא חסר לי כלום, אבל תמיד אני רוצה את מה שחברה שלי קנתה. היום כל הטיק טוק, כל האינסטגרם, כל הטוויטר הזה, כל האינסטגרם הזה, הכל תחרויות, מי השיג יותר, למי יש יותר, מי קנתה יותר, מי השיגה מישהו שיקנה לה יותר, מי קיבלה יותר, מי קנו לה יותר. בעצם אתה מבין שאתה לא חי את החיים שלך. אתה לא חי את החיים שלך. אתה חי חיים של אחרים. מי אמר שאתה צריך את החיים האלה? אתה בינתיים חי חיים של מישהו אחר, שאתה רוצה חיים שלו, ואת החיים שלך אתה לא חי. מה זה אומר? זה אומר שאתה משוגע. אתם יודעים מה ההגדרה של משוגע בפסיכולוגיה? זה שיצא מדעתו. הוא כבר לא הוא. תראה בית משוגעים, תכנס בית משוגעים. מה צועק לך כל משוגע שני? אני המשיח. אני באתי לגאול את ישראל. אני דיברתי עם אלוקים בלילה. כל משוגע מה שהוא דיבר עם אלוקים. גם אם יש לו כיפה זקן ותפילין. עצת שהוא אומר, דיברתי עם אלוקים בלילה, הוא דיבר איתי, אני והשם ישבנו בחברותה. הוא משוגע. למה הוא משוגע? יצא מדעתו. הוא יצא מדעתו. מה זה יצא? הוא כבר לא הוא. נכון שיש לך חבר שובר משבר? מה אתה אומר? הוא מסכן, הוא כבר לא הוא. למה? כי אתה רגיל אותו שמח, פתאום הוא עצוב, נכון? פתאום זה לא הוא. אז אדם שרוצה חיים שהם לא שלו, הוא רוצה חיים שזה לא הוא. ועד שהוא משיג את החיים של ההוא שהוא רוצה להיות כמו, הוא מנסה להיות כמו, אז הוא לא הוא. אז הוא משוגע, אומר המשנה. משוגע. אני שבים אצלי אנשים, איזה סיפורים אני שומע. נתן, תדע לך, בן אדם שיודע לפרגן, יהיה לו הצלחה כל החיים. תדע לך את זה, נתן. בן אדם שיודע לפרגן, דע לך, כל החיים תהיה לו הצלחה. אני לא רוצה להגיד לכם על מי אני מדבר, כן? אבל יש זמר בישראל. אני לא יודע אם יש יותר מפרגן ממנו. לכולם הוא מפרגן, תמיד הוא מפרגן. תמיד הוא מפרגן, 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 מפרגן. גם שנגיד פגעו בו וביקשו סליחה, הוא מחל, והוא עכשיו מפרגן עוד פעם, הוא מפרגן. מפרגן, תמיד מפרגן. דע לך, אפילו שאתה רואה אותו, נגיד עושה מעשה כזה, נגיד יש חשדות לגביו על זה, נגיד שהוא מחתית, נגיד כל מה שתגיד עליו, נגיד אתה צודק, בסדר? אבל למה הוא מצליח? אומר הקדוש ברוך הוא, כי מידת הקינה לא תבועה בליבו, ופרגון יש לו. הוא ההפך מהקינה, הוא מפרגן. אז כל עוד הוא מפרגן, הוא מיושב בדעתו. כל עוד הוא מפרגן, הוא בסדר, ישתבח שמו לעד. דע לך, תזכור, מפרגונים אין מפסידים. אדם שיודע לפרגן, הוא בחיים לא יפסיד. אבל אדם שלא יודע לפרגן והוא קנאי, כל החיים שלו חי בחיי של חיי יפסד. אם אתם רוצים להציל את עצמכם, גם אתם אחיות שלי בנות, גם אתם אחים שלי כאן דימונה, אם אתם רוצים להציל את עצמכם בחיים האלה שהם קצרים מאוד, רוצה להציל את עצמך? למד את עצמך, אני לא מקנה באף אחד. מה שיש לו, תודה שיש לו אבא. ברוך השם שיש לו אבא, אם יש לו, והשם קבע שיהיה לו, מגיע לו שיש לו. אני לא השם, הרי הוא לא לקח ממני, הוא לא לקח משלי. אמונה? צריכה להיות כזאת.
את שלך ייתנו לך, משלך ייתנו לך, בשמך יקראו לך, ובמקומך יושבוך. אתה יושב במקום שנקבע לך לשבת. אתה קיבלת שם, שזה השם שאני אקרא לך, אתה תענה לי כן. ומשלך ייתנו לך. אומרת הגמרא, את שלך ייתנו לך או משלך ייתנו לך? לא, לא, משלך ייתנו לך. מה זה משלך? ממה שמגיע לך תקבל. ושלא מגיע לך אתה לא תקבל. אז מה אתה מקנה במי שקיבל? כשאתה מקנה אתה כבר איבדת את הקדוש ברוך הוא. כי זה שאתה אומר, הבן אדם שקיבל ולא קיבלת, מה אתה אומר? רבא, אתה לא צודק. לא, שאתה מקנה, שאתה מקנה במישהו שקיבל ואתה בא לקדוש ברוך הוא אומר למה הוא קיבל, אתה בעצם מה אומר לקדוש ברוך הוא? אתה לא יודע מה אתה עושה, אבא. החשבונות שלך לא נכונים, אבא. איך יכול להיות שהוא קיבל ואני לא? אז אתה כופר באשם. אם אתה כופר באשם ואתה כועס על מי שקיבל שאתה לא קיבלת, מה אתה אומר לאשם? אבא, החשבון שלך שגוי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה משוגע. אם ככה אתה טוען עליי, אתה משוגע. רוני, תזכור כל החיים שלך. אתה יודע את זה, אתה כבר נער היית וגם זקנת. ויש לך עוד הרבה שנים להזדקן. תזכור ואתה יודע את זה. אדם שיודע לפרגן, זה אדם שכל החיים יצליח. אני אתן לך דוגמה. אייל גולן. תשמע מה אני אומר לך. אתה יודע למה הוא מצליח? והוא כל החיים יצליח. והוא אף פעם לא ירד מההצלחה שלו. כי זה בן אדם שאני בתור ילד, שהוא התחיל לשיר לפני איזה 26 שנים, 27 שנים, אני זוכר מחנה אמונים בגש, במכבי נתניה שלי, הייתי בן 16, הוא הוציא שיר אז חולה על כדורגל, היינו בדרך למחנה אמונים בגש. אני זוכר את הבוקר הזה בעשה. תראה אותו 26 שנה, 27 שנה, בן אדם בטופ לא ירד מהטופ, למה? תמיד מפרגן. תמיד נותן מילה טובה לאחרים. תמיד מפרגן לכולם. אני הולך לאירועים של הנגנים שלו, הייתי סנדק אצל אחד הנגנים שלו, בא לאירוע שלו ישב, פרגן, נחמי, בא אל... איזה בחור. אני אומר לך אמת, זה האמת. תסתכל, היה לו עכשיו איזה ככה, מישהו שלח לי סרטון שלו, שהיה לו איזה סכסוך עם איזה זמר, נפרדו איזה זמר והוא, לא דיברו כמה שנים, ואחרי כמה שנים עשו כזה סולחה והכל, וברוך השם שיש שלום ביניהם, ברוך השם. ההוא שעשה איתו שלום, בא להופעה שלו, לפני כמה ימים היה לו הופעה בבלומפילד. בא להופעה שלו. עכשיו, תראה מה זה, בן אדם שהיית איתו ונפרדת ממנו, ועכשיו בא לכבד אותך, אז אתה יכול להגיד את השם שלו בקהל, תודה שבאת, דברים כאלה. מה עשה? ירד אליו עם מיקרופון ונתן לו לשיר. מה עשה? פרגן לו. אתה חושב שאתה מפרגן, אתה לא תצליח, אומר השם? תראו, אני קורא לכם מה אומרת הגמרא, מה אומרים רבותינו. אפילו רשע שברשעים יהיה חס ושלום. רשע שברשעים. ויודע לפרגן ולהרים ולשמח ליבותם של בני אדם, ויודע להקדימם ולשמחם, הוא יודע להקדים אותו, הוא יודע לקדם אותו, הוא יודע להגיד לו, בוא, קח את הכבוד שלי, אני אתן לך, אני אפרגן לך. ואפילו הוא רשע, אומר הקדוש ברוך הוא, אוהבו ומצליחו הקדוש ברוך הוא, הוא נותן לו הצלחה הקדוש ברוך הוא. למה אתה יודע לפרגן? אתה יודע לפרגן. אתם יודעים כמה בדור הזה חסר אנשים מפרגנים? כמה אנשים שאומרים, בוא כנס איתי, בוא תעבוד איתי, בוא אני אקדם אותך, בוא תפתח כמוני ככה, תעשה על השם שלי. אתה יודע כמה חסר בדור הזה? אתה יודע כמה אנשים בדור הזה לצערי יש קנאים? שורף להם הלב שמישהו אחר מצליח? אני בא אליי בחור, התוודה בפני רוני, אמר לי בפנים. אמר לי, אני מתוודה בפניך. אני לא מצליח, ואני רואה אנשים אחרים מצליחים, ואני כל הזמן אומר לו, אל תשמע אותו, אל תשמע אותו. והבנתי שאני לא באמת אני אומר לו, אל תשמע אותו, כי אל תשמע אותו. אני מקנה בו שאני אומר, אל תשמע אותו. לזה אני אומר, אל תשמע אותו. הוא התוודה בפניי. אמר לי, אני מונע מאחרים לשמוע אנשים אחרים, כי אני רוצה שישמעו אותי, אני רוצה להיות גדול, אני. אז אני אומר לו, אל תשמע את פלוני. אל תשמע אותו, אל תשמע אותו. למה הוא אומר לו, אל תשמע אותו? הוא אומר, כי אני רוצה שגם אני להיות גדול. אני גם רוצה שישמעו אותי. כדי שישמעו אותי, אני אומר לו, אל תשמע אחרים. זה מה שעושה הקינה. גורמת לאדם להתחרפן, להשתגע. אני אשאל אתכם שאלה בקינה. איזה שאלה, אני אשאל אתכם שאלה. אישה באה לחברה שלה הביתה. באותו רגע שנכנסה לה הביתה,
החברה שלה מגישה קוסקוס לבעלה, עם מה זה תבשיל, מה זה טעים, בן פחות יוסף. והחברה שבאה לחברה שלה, זאת החברה שבאה אליה, אומרת לה, מה, אתם אוכלים? וזה עכשיו, כן, אומרת, מה, בעלי חוזר מהעבודה, הוא יודע, אני... אתה יודע, את מכירה אותי כפרה עלייך. אני שמה גם לך, שמה לה, אומרת לה, אין. אנו חברים 19 שנה, איזה ידיים יש לך? איזה אוכל יש לך? אני מקנה בך שאת יודעת להכין לבשל. הלוואי שהייתי כזאת אישה לבעלי, הלוואי שהייתי ככה מכינה אוכל טעים לבעלי. האם זו קינה? כן או לא? צור, אתה שמעת החיים שלי את השאלה? אישה באה לאישה אחרת הביתה, לחברה של 19 שנה, כשהיא נכנסת אליה הביתה, היא ראתה אותה נותנת, מגישה לבעלה אוכל, קוסקוס טעים, מאכל טעים, תבשיל טעים, והיא טעמה גם היא את המאכל, אומרת לה, אין, את, לא משנה מה אני אעשה, אני לא אכין כמוך. לא משנה מה, אני לא אבשל, אני הלוואי והייתי לומדת להכין כמוך, הלוואי שהייתי כמוך, אישה כמוך, הלוואי שהייתי מכינה טעים כמוך. האם זו קינה, כן או לא? נשמה תורה. אני שאלתי שאלה אחת, לא שאלתי מותר אסור, האם זו קינה או לא? האם בהגדרה של הקינה זו קינה? הנה אני אומר לה... רבותיי, זה 100% קינה, אבל זו קינה להלכה מותרת. מתי הקינה מותרת, צור? מתי? יש לזה תנאים. שבקינה שאני מקנה בך, אני לא רוצה שתיפול, אני לא רוצה להחליף אותך, ואני גם לא מקנה בך בגלל שאני רוצה להיות במקומך. אני לא רוצה להיות במקומך, אני לא רוצה להחליף אותך, אני גם לא מבקש להיות טוב ממך, אני רק מבקש להיות טוב כמוך. אני לא רוצה שאתה תיפול ואני אעלה. אז זו קינה שהיא מותרת. אומר הפלא יועץ, זו קינה שהיא מותרת. איזה קינה? שאני, הנה עכשיו, יש איזה, חבר עכשיו יבוא, סתם דוגמה, כן, יבוא עכשיו לרוני, יבוא לצור, יבוא לנתן, יבוא לשי, אני יודע, יבוא למישהו פה, יגיד לו, תקשיב, אני רואה אותך כמה שיעורים אתה עושה, מביא שיעורים לדימונה. הלוואי וגם אני הייתי יכול לעשות ככה, כל שבועיים שיעור בדימונה. האם הקינה הזאת מותרת? אמת, זו קינת סופרים מותרת. קינה מותרת. מה זה קינת סופרים? אומר הרב עובדיה ברטנורה, אומר מה זו קינת סופרים? שתלמיד לומד מרבו ורוצה להיות כרבו, מותר. אבל אם התלמיד ירצה להוריד את רבו ולהחליף את מקום רבו, זו לא קינה מותרת. לכן, אם יבוא בחור, והבחורצ'י כזה שבא, הוא אומר לרוני, אומר לצור, למישהו פה, אומר לו, אני גם רוצה להזמין שיעורים כמוך, והיה לי זכות כל חודש להביא את הרב לדימונה כמוך, והוא לא עושה למען הכבוד, הוא רוצה שיהיה לו זכות, זו קינה מותרת. הוא לא רוצה להחליף את רוני, הוא לא רוצה שרוני ייפול והוא יעלה, הוא לא רוצה שחד... לא, הוא רוצה להיות כמור בדבר הטוב הזה, מותר. זה קינה מותרת. אני אתן לכם עוד שאלה יפה שנשאלתי, על קינה. לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, כבר תבינו את התשובה. עכשיו בא בחור, לא משנה איזה בחור, עובד אצל מישהו במפעל, כבר 10 שנים עובד אצלו. והוא כל פעם מנסה להיות כמו אחד הבנים שעובדים איתו גם. והוא כל פעם בא אומר לו, אלא אני אומר לך את האמת, פלוני, אני אוהב אותך, אתה הבעלים שלי. כואב לי שהבן שלך ככה איתך, אבל אל תדאג, אני תמיד יהיה פה בשבילך, גם אם הוא לא יהיה, אני גם יהיה בשבילך. אל תדאג. ואחד כזה כמור שככה יפגע בך, אל תדאג, אני תמיד יישאר פה לצדך. משהו כזה אני רוצה לרמוז, כי זה באזור שלכם לא רחוק מכאן. האם זו קינה מותרת? שאלה, הוא מקנה בבן שלו, יכול להיות כן או לא? האם מותר לו, זה אהבת המעביד שלו? האם מותר לו? קצת, אני קצת הורדתי נתונים, אבל הוא כל הזמן בא ואומר לו על הבן שלו, הוא לא מתנהג יפה, הוא לא בסדר, אבל אני פה כמו, איך אתה אומר, אני כמו הבן שלך, אני כמו הבן שלך, אל תדאג, אני פה בשבילך, אני תמיד אדאג לך. שאל אותי הבעלים, אומר לי, תשמע, אני כל פעם שאומר, כאילו,
אני אוהב אותו, הוא בחור טוב, הוא... אני לקחתי, זה יתום מאבא, אני לקחתי אותו באהבה, אבל כל פעם נשמע לי כאילו, כל פעם שאני גם עושה משהו עם הבן שלי, או משהו נותן לבן שלי, או זה, הוא כל פעם אומר לו כאילו, אם זה היה הבן שלך, אתה היית נותן לו את החופשה, לי לא, אבל זה בסדר, אני אוהב אותך יותר. הוא רואה שיש קינה, האם זו קינה מותרת? ודאי שלא. זה קינה שאתה רוצה לקחת מקום של מישהו אחר, וזה קינה אסורה. לכן תדעו לכם, שאתם פוגשים אנשים קנאים, תתרחקו מהם. כשאתה רק שומע חבר אומר לך, הלוואי, הלוואי, הייתי מתחלף איתו, הלוואי, הייתי עושה את העסקה במקומו, הלוואי, הייתי קונה את החל, הלוואי, כל הזמן הוא מקנה. תיזהרו ממהם. זה אדם משוגע. זה אדם שיכול להגיע לשיגעון. זה אדם שהגמרא אומרת, זה יוצא מן העולם. זה אין לו דעת. תיזהר. מובא שמרוב שהוא ירד בדרגת האנוש, מה קרה לו? מרוב שהוא אמר, רוני קיבל? למה לא קיבלתי? הוא בא בטרוניה למי? למי שאמר והיה עולם. מרוב שהוא בא בטרוניה למי שאמר והיה עולם, בגלל שאחד קיבל והוא לא קיבל, הוא איבד את חלקו אצל הקדוש ברוך הוא. כאילו מה הוא עושה? הוא כפר באלוקיו. וברגע שהוא כפר באלוקיו, הוא התרחק מאלוקיו. ברגע ההתרחקות נכנסה בו רוח שטות, והרוח שטות היא זאת שהביאה אותו לשיגעון שלו. זה כותב ספר מעשה אבות. בדיוק מה שאתה אומר. זאת אומרת, רוני, שאתה מקנה במישהו, לא אתה כפר עליך, אבל שבן אדם מקנה במישהו, שאתה אומר, אני מקנה בו, אתה צריך להבין, שווה לא מאמין באלוקים, אלוקים לא עושה נכון, אלוקים לא יודע חשבונות, אלוקים חילק לאנשים הלא נכונים. זה מתי שאתה מקנה במישהו. אלוקים לא נתן לי מה שמגיע לי, הוא לא יודע מה מגיע לי, וזה שהוא נתן לו, הוא עשה טעות שהוא נתן לו. מה שנתן לו זה היה צריך להיות שלי. כי מה אומר הרב? קינאת איש מרעהו. ורוב כל הבעיות כולם, כותב ספר אורחות צדיקים, היא בגלל המידה הרעה הזאת שתמונה באדם, והיא מידת הקינה. שאין רעה, רעה ממנה. אין מידה רעה ממנה. הרעה שברעות. למה? מובילה את האדם לשיגעון, לשיגעונות, ישו. יש יותר מישו. יהושע בן פרח, הרב שלו, קודש קודשים. אומרת הגמרא הקדושה, איך יצא לתרבות רעה? איך הפך להיות האב של האבא, של האבא של האמא, שאמא שלו, והוא נהיו אבי האומה של העולם הנוצרי. 2 מיליארד, אם אני לא טועה, נוצרים בעולם שמאמינים במריה וישו. מי זה היה ישו? תנא אלוקי. אתה הולך לרבי שמעון, אתה הולך. אתה הולך לתנאים קדושים, אתה הולך. אתה מתפלל אצלם, אתה מתפלל. תבין, אנשים נוסעים לרבי, אתה צריך להיות אצל הרבי? קודש קודשים הרבי מלובביץ', קודש קודשים. זה הדורות שלנו האחרונים. אתה יודע מה זה? אני אסור להשוות, אני לא משווה. ואתה יודע מה זה? תנאים מחיים מתים. ישו היה תנא. מה נכנס בו? קינה. דרך אגב, במה הוא קינה? במה הוא קינה? במה הוא קינה? במי הוא קינה? הרי הוא שימש את הרב שלו. הלך, שימש את הרב שלו. נכנס לבית מלון עם הרב שלו, לאכסניה. במה הוא קינה? נו, נו, מי יודע להגיד לי? במה ישו קינה? איפה ישו נפל? הלאה, מי יודע את התשובה? ישו, מה קרה לו שהוא ככה השתגע? השתגע עד שהברית החדשה יצאה ממנו. לא. ישו נפל בקינה, לכן השתגע. אני אתן לכם רמז. ישו נפל בקינה, בתאווה וכבוד ביחד. בשלושתם ביחד נפל. הכבוד שלו קיבל מהרב שלו, שכביכול דחה אותו. התאווה שהייתה לו לאותה, איך אמר רבי יהושע בגמרא? כמה יפה אכסניה הזו. והוא מה הסתכל? הוא הסתכל על האישה ששם הייתה, ששירתה אותם. אז מה אמר לו? כן, איזה יפה היא. אמר לו, אוי לך שאתה מסתכל. התכוונתי על המקום, לא עליה. אז מה היה לו? היה מלא בתאוות נשים. אבל במה הוא קינה? איזו תשובה. במה יש הוא קינה? במה יש? מי אף אחד לא יודע להגיד לי?
אמרנו, תאווה, ראה בו רבי יהושע שהייתה בו תאוות נשים. כבוד, אמרנו שחיפש את כבודו, לכן יצא עליה מה שעשה. אמר, אם אתם לא רוצים לקבל אותי, אני אלך לעשות תורה חדשה. אני רוצה את הכבוד שלי, גם אני רוצה להיות מישהו. הנה, הוא קיבל להיות מישהו. מרוב שהוא רצה להיות מישהו, יש אנשים, רוני, שמרוב שלא עשו מהם מישהו, שלא קיבלו אותם, שלא קידמו אותם, שלא שמעו אותם, אז בכל מצב הם רצו שישמעו אותם. הם עשו הכל שיקבלו אותם. אז הם דיברו כאלה שטויות, כאלה דברים, כאלה שיגונות, העיקר שהם יהיו מישהו בחיים. ישו כדי להיות מישהו, עשה הכל כדי להיות ישו. הנה. מה אמרת? אתה הכי קרוב, כפרה עליך, אתה התשובה הכי קרובה. אתה התשובה הכי קרובה, חיים שלי. מה עוד פעם? אתם קרובים, חיים שלי, אמרתי, הכבוד, התאווה, במה הוא קינה? איפה הייתה לו קינה לישו? המדרש מביא את זה, לא אני, כן, חס שלום. במה ישו עבר על הקינה ששלושתם הוציאו אותו מן העולם? במה הוא קינה? במה היה לו קינה? מה? תראה לי משהו במדרש, תראה לי בגמרא שכתוב עליו שמעיד עליו שהוא היה קנאי. לא, הפכו אותו אלה הבאים המשיח. רבותיי, אני אתן לכם 10 שניות אחרונות. לא. תאווה הבנו, נכון? על הכבוד הבנו שהוא רצה, לא קיבל כבוד, ומהכבוד שלא קיבל, מהתחייה שהוא נדחה ולא קיבל כבוד, נפגע. תכף נדבר על זה אולי עוד ב... אבל במה הוא קינה? לא, במה הייתה לו קינה? שהגיע למצב שהפך להיות ישו. טוב מאוד. טוב מאוד. אתה אמרת אלוקים, בכוחו של השם יתברך הוא קינה. שמעת את התשובה? ישו קינה לכוחו של הקדוש ברוך הוא. ידע שיש אחד שיש לו כוח מעל כולם ורצה שיהיה לו כוח. לכן העמיד צלע ועשה אותו אלוקים שלו. חתך את הירך שלו, כתב כמה כתב, תפר את זה בתוך הירך שלו והלך על המים. רצה להראות לכולם, לא קיבלתם אותי, לא רציתם אותי, אני אראה לכם שאני יותר מאלוקים אני. הכוח שיש לקדוש ברוך הוא יש לי גם אותו. קינה בקדוש ברוך הוא. לכן יצא ישו. כל מי שקינה לקדוש ברוך הוא בסוף יצא ישו. או יותר גורם מישו. אתם יודע כזה? ירובעם בן נבט. אמר לו הקדוש ברוך הוא, היי, ירובעם, אני, אתה ובן ישי נלך יחד בגן עדן. מה אתה מבין בזה? אם אני אומר לך, אני, אתה ובן ישי, תראו איך הקדוש ברוך הוא חס עליו. מה אמר לו? לא אמר לו דוד המלך. אמר לו בן ישי, הפחית מדוד, לא קרא לו בשמו, אמר לו בן של ישי. כדי ידע שהוא חולה כבוד. אמר לו, אני, אתה. לא אמר לו, יורבם. הגדיל אותו, אמר לו, אתה. אתם יודעים, כשאתה פונה למישהו, להגיד לו, שומע, זה לא יפה. כשאתה פונה למישהו מבוגר, אומרים לו, שומעים? שומעים רגע? בגוף שלישי, ברבים. לא יפה להגיד, אתה, אתה. אתם ככה, אתה יודע, דבר איתו בשפה היפה. אני יודע, אתה, אתה, איזה חוצפה הזאת. הקדוש ברוך הוא אומר לו, בשבח אומר לו, אני, אתה, אני מגדיל אותך, אתה, אתה מישהו, ובן ישי. מה הוא שאל אותו? מי ראשון? רגע, אבל אמרתי לך, אני, אתה ובן ישי. מה, לא מובן לך שאתה ראשון? אמר, לא, אני או אתה ראשון, עם אבא. מי ראשון אבא, אני או אתה? אמר, לא, הקדוש ברוך הוא, לך, לך. לך. לכן, דימונה, אני היום נטו, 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 אמרתי שיש פה 3 חלקים. בשיעור הזה 3 חלקים יש. היום אני מדבר איתכם רק על החלק הראשון, שזה קינה. זה שיעור שאני חילקתי אותו ל3 חלקים. ואני מבין שאת החלק השני והשלישי אנחנו נעשה את זה בשיעורים אחרים. אבל לפחות לחלק הזה של השיעור, על הקינה, אני מבקש ממכם, תצילו את עצמכם מהמידה הרעה הזאת. אני חייב לספר לכם משהו. לפני 9 שנים במוסקבה אני יושב במלון סט רג'יס. פעם הוא היה נקרא ניקולסקה אדום דווינצית. הברזים מזהב. התקרה, לפי הערכה של מה שהעריכו שם, זה 4 מיליון יורו. רק התקרה. ציורים, דברים, מלון. הילדים שלי שהיו 9 שנים רצופים. כל חודש היינו מזמינים אותי החבר'ה ממוסקבה לשם למלון. עד המלחמה עם אוקראינה הייתי שם כל חודש.
לפני 9 שנים, רוני, אני נפגש עם אחד הזמרים, אני לא רוצה להגיד את השם שלו, כי כולם מכירים אותו, גוי. גוי. הוא עד לפני כמה שנים היה הזמר הכי חזק ברוסיה. הכי חזק ברוסיה. יש לו שם משפחה שדומה לשם משפחה יהודי, קפקזי, אבל הוא לא, הוא גוי, גוי. אני ישבתי איתו עכשיו, אני בתור מי שבא מהבית, של בית של קפקזים, אתה יודע, עולים מרוסיה והם עולים מקפקז, אז הבית שמעו את השירים שלו. ידעתי מי זה הבן אדם הזה, זה לא... עכשיו, אני זוכר את עצמי לפני 9 שנים אני יושב איתו, כאילו זה היה אתמול, והוא נראה לי חגג עם הולדת 40 או משהו כזה, לא זוכר, או משהו כזה, והוא רצה לקבל ברכה מרב. גוי הולך עם צלב על החזה, צלב כזה גדול. הוא, יש לו איזה בחור, חבר אחד, ארמני, שאמר לו, אני חייב להביא אותך לרב רונן. תבוא, זה מישהו בא מישראל, ככה וזה, תבוא. הוא נפגשנו, אני, כמה חבר'ה שלי ממוסקבה, והוא וכמה חבר'ה שלו, הפמליה שלו, הם באו 4 אנשים. זמר, גוי, מספר 1 ברוסיה. לא יודע, 1, אבל בין 5 הכי טובים, סבבה? אני יושב איתו, רוני, הוא אומר לי, אני רק רוצה את הברכה שלכם. אמרתי, תראה, מי אני שיברך אותך? אבל שבזכות האהבה שלך לדת היהודית, בזכות האהבה שלך והכבוד שלך לאנשים, בזכות הלב טוב, הדברים הטובים, בזכות שתקיים את 7 מצוות שאתם חייבים, שהאלוהים של כולנו ייתן לך שיהיה לך הודעת שיהיה ברכה והצלחה וזה. אמר לי, תודה רבה. וזה מה שלום, ממש, 10 דקות הגזמתי, לא היה אפילו 10 דקות. אז אמרתי לו איזה דבר יפה, מה שמותר להגיד לגוי, אמרתי לו, ככה חיממתי לו את הלב, והוא שמח בזה. ואז ב10 דקות האלה ראיתי שנתתי לו עניין. ואז ככה המשכנו לזה 25, חצי שעה. אחרי חצי שעה ראיתי שזה, זהו, כאילו, הוא קיבל את שלו, אני נתתי לו את מה שזה. אבל אמרתי, אני חייב לשאול אותך שאלה לפני שאתה קם. איזה, זה היה סיטואציה מרגשת. אמרתי לו, לפני שאתה קם הולך, אני חייב לשאול אותך שאלה. אתה שנכנסת למלון, בכניסה אני ראיתי אותך, שאתה לקחת את השרשרת שלך, אני ראיתי אותך עושה ככה ושם את הצלב בפנים. למה? אמר לי, מניע וספיטלי, חינכו אותי לכבד בני אדם שאתה נפגש איתם. ואני ידעתי שאני בא לרבי יהודי. וידעתי שכביכול זה לא מתאים. אז חיבדתי. אמרתי לו, תשמע, כל הכבוד לך. שאלה שנייה, אני יכול לשאול אותך שאלה שנייה? אמר לי, בטח, מה רבי, בטח. אמרתי לו, איך אתה מסביר את ההצלחה שלך? תגיד לי מה אתה עשית, או כל מילה שנייה, רוני, גוי, גוי עם צלב. כן, מתחת לחולצה היה מולי. כל מילה שנייה, אמר, פסיבישני, פסיבישני, בור, כאילו, אלוקים, זה שמעל כולם. פסיבישני, כאילו, זה הקדוש ברוך הוא. איך אתה מסביר את ההצלחה שלך, שהקדוש ברוך הוא הצליח אותך? אתה יודע מה הוא ענה לי? השם ידי. גוי ברוסיה, במוסקבה, לפני 9 שנים, אמר לי, אומר, אני לא יודע מה עשיתי טוב. אולי הכבוד לאמא שלי, אולי הכבוד שלי, שאני לא אוהב לעשות רע לאף אחד. לא יודע, אומר, באמת אני לא יודע. לא, אומר, לא רוצה, לא, לא. נחדשו, אני לא רוצה גרדי, כאילו, אני לא רוצה ליפול בגאווה. אומר, אבל דבר אחד אני יכול להגיד לך. יניק כרגדה, אומר לי, אומר, אני בחיים שלי לא קניתי באף אחד. אומר, תמיד, שמישהו הצליח, אני הראשון ששמחתי. שמישהו כזה התקדם ועלה, או רצה להתקדם, אני את הראשון שתמכתי. הוא אומר, תמיד שראיתי בהצלחה של מישהו, היה לי שמחה כאילו אני הצלחתי. אמרתי לו, דע לך, בגלל זה אתה מצליח. רק בגלל זה אתה מצליח. שאתה, רוני, שאתה מפרגן, אתה תצליח. שאתה מקנה, אתה טיפול. אתה לא טיפול, אתה תשתגע. אני יושב עם זוגות, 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 זוגות. פרקים בית בגלל הקינה המטומטמת. בגלל קינה אובססיבית, חולנית.
כל דבר היא מקנה לו. כל דבר היא מקנה במה שעושה. כל דבר שעושה היא מקנה. גמרה את הבית. יצא לאן שואף אותה את זה. היה חביבי, אפשר טיפה לקנה. בסרט מואבת, בואבת אותו כפר עלייך. אבל אל תהיה חולנית, הקינה משגעת. יש לי בחורה מהשיגעון שלה, מריחה את החולצה שלו, שהוא חוזר מעבודה. הוא אומר לה, מה את מחפשת להריח? אתה תסתום, היא אומרת לו, את הבוסם שלך למקרה וגם את הזהה שלך. אם יהיה פורח אחר, חוץ מזה אתה מת. אז כל 10 שעות, 12 שעות שלא בבית, היא חיה בבית וכן משוגעת. עצבנית עם הילדים, עצבנית בבית. היא עצבנית, למה היא עצבנית? כי היא יצאה מן העולם. אדם קנאי הוא אדם מסוכן. אדם קנאי הוא אדם משוגע. לכן כותב הרב, חייו של הקנאי זה חיים של כאב וחיים של תסכול ומרמור. והכואב והמתוסכל והמרמורמר, בוודאי שחייו אינם חיים. אין לו חיים. אז מה אם אתה בן 80? כל החיים קינית במישהו. איזה חיים אלה? חי את החיים לא שלך, אתה משוגע. מה שמסוגל לעשות אדם קנאי, מסוגל לעשות רק אדם רוצח. שיגעון. מה, קחו גבר שעכשיו חשד באשתו? טק, גמר, נתן לו הכדור בראש. כמה מקרים של רצח והתאבדות. למה? מהקינה. מי אומר את זה? רבי אליעזר הכפר אומר, הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אתה תשתגע, אתה תגיע לבית סוהר, אתה תהיה כבול, אתה תהיה סגור, אתה תהיה במצב של מסכן. ממה? מהקינה שלך. שאתה יודע שאתה קנאי, מיד אומר רבי נחמן הקדוש מברסלב, לך למקווה, לך לטבול, לך להתבודד. תתפלל להשם שיוצאים לך את הקינה המסריחה שלך, שיוצאים לך את הקינה החולנית שלך, כי אם לא תצא ממנה, אם לא תוציא אותה ממך, אם לא תתפלל שהיא תצא, היא זאת שתפיל אותך, היא תשגע אותך, אתה תגמור או בכלא, או לבד, או בשער מנשה. למה? כי אתה תתחרפן מזה שלך אין את מה שאתה רוצה, שלה הוא יש. או לא הצלחת במה שהוא הצליח, והוא קיבל את מה שלא קיבלת. ילד שכל היום ממורמר כי לא הולך לו ולאחרים למה הולך, הילד הזה ילד גמור. מה יש בו? קינה. הוא לא מסתפק במה שהשם נתן לו. הוא לא מבין שמה שנתן לו, השם טוב שנתן לו. מספיק שנתן לו. זה הזמן כרגע לקבל רק את זה. יבוא הזמן שלך לקבל יותר מזה. שתוק, שב בצד, סתום, אתה תשתגע. אתה תיכנס ממורמר לאוטו. תיכנס הביתה לאשתך ממורמר. תיכנס הביתה לבית של הורים שלך ממורמר. כזה תהיה במרמור. למה אתה במרמור? כי אתה לא מבין למה אין לך את מה שצריך להיות לך, שיש למישהו אחר שיש לו את מה שאין לך. אתה השתגעת. אומר הרב וסרמן על הפסוק בפרשת כי תבוא, והיו חייך תלויים לך מנגד, ולא תאמין בחייך. אומר הרב, דע לך, החיים שלך כל החיים יהיו מנגד. אתה כל החיים תריב עם עצמך. אתה כל החיים תהיה נגד עצמך. כי אתה כל פעם מסתכל מה יש לו, מה יש לו. רוני, שתבין, אחים, אחים, אחים מהקינה, מהקינה, מהקינה. אתה יודע, לפני כמה ימים יצא התקציר שלי על הקינה. ביום חמישי האחרון. תקציר שנקרא קינת אחים. אם מלא מהתקציר הזה, ראיתם את התקציר הזה? מישהו ראה בתקציר הזה? ראית? ראיתם את התקציר הזה? מהתקציר הזה קיבלתי מעל 60 פניות על קינת אחים. נכון מאוד, זה היה בשיעור באר שבע. קינת אחים, רוני, איזה דברים. רוני, לא האמנתי. לא האמנתי למה ששמעתי. אני לא האמנתי, אמרתי זה הזיה. וכבר אמרתי, כל שיעור שאתה מוציא, אז יש לך דוגובות. עכשיו דיברתי על קינה, אז כל אחד פה קשר את עצמו איפה זה קשור אליי, איפה אני. לא האמנתי שזה מה שאנשים עוברים. שני אחים, הם שישה. אבל אותם שניים היו עובדים ביחד, טיילים ביחד, הכל ביחד. לאחד מהאחים נכנס קינה על אח שלו. נכנס בו, כמה צריך להתפלל על זה רוני, שאני לא אהיה קנאי ולא יהיה לי עין צרה על אף אחד, ואני לא אקנה באף אחד. אבא, אני אומר תודה לקדוש ברוך הוא שקיבלתי את המתנה הזאת שאין לי, אני אומר לכם, אני מודה לקדוש ברוך הוא. רוני, שתבין, סליחה שאני נוקח אתכם מקום למקום.
הייתי באיזה כולל, תקשיב, תקשיב, דיברתי על עמידת הקינה. הרב של הכולל ביקש ממני שנדבר על זה. אני חיבדתי, באתי, דיברתי שעה ועשרה. סיימתי לדבר על הקינה, יצא אליי בחור, רוני, כובע, זקן, בלי פאות, ז'קט, חרדי לגמרי. עכשיו, מה זה חרדי? דורש דרשות בעיר שלו. בעיר שלו דורש דרשות. הוא בא אליי, מה אתה אמר לי, רבנו, איך אני מוציא את הקינה מהלב שלי? איך אני מוציא את הקינה מהלב שלי? אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר שאני בא לבית כנסת, פלוני, אלמון שזה בית כנסת אני בא, ונותנים לרב אחר לעלות בערב שבת לדרוש, ואני לא, אני, זה הורג אותי. ושהוא מדבר, אני אומר, מה, הוא מדבר יותר יפה ממני? אני מדבר פי אלף יותר יפה ממנו. הוא אומר, מרוב שאני מקנה בו, אני אומר לכולם, מה, נרדרתם? נרדמתם? איך אפשר לשמוע אותו? הוא אומר מהקינה, תראה, אני היום בשיעור הבנתי שאני קנאי. איך אני מוציא את זה? אמרתי לו, הרבה מקווה, הרבה התבודדות, הרבה תפילה לבכות להשם, ולראות הרבה שיעורים לאן הקינה תוביל אותך, שאם לא תשחרר ולא תבין, כלל אחד בקינה, שאתה כופר, ואתה אנטי השם, ואתה כופר במלכותו יתברך, ואין לך אמונה בגרם, ואתה מתרחק מהשם, ואתה כבר ברמה שהקדוש ברוך הוא אומר, אתה כבר לא שייך אליי. כי אתה אומר שאני עושה לא נכון. דע לך, אתה תפסיד את השם. אתה תשתגע. אומר, אני מרגיש שהשתגעתי. מרגיש שאני משוגע. אני כבר הולך למקומות רק ששם מעלים אותי. ואם לא מעלים אותי, אני לא מגיע. אומר, אני החלפתי כבר 30 בתי כנסת. הלכתי לפה, הלכתי לשם. אני כבר הולך כבר 3 קילומטר, אני הולך בשבת לבית כנסת ששם לפחות נותנים לדבר. תראה מהקינה שלי. מה באתי להגיד לך לשני אחים האלה? אחד האחים כנראה הצליח יותר, ולא יודע, כנראה אחה השני, כן, כנראה אחה השני, קצת, אתה יודע, כזה, אהוב יותר כזה, ויותר כזה מצליח, אתה יודע. הוא נכנסה בו קינה, לאח שלו. עכשיו, מי מספר לי את זה? האח הזה, הגרוש. הגרוש, הגדול, מספר לי את זה. אומר לי הרב, אתה יודע מי פירק לי את הבית? אמרתי לו, מי? אומר לי, אח שלי. אמרתי לו, איך? הוא היום אומר לי, אשתי, לא מגיע לך אחד כמו אחי. הוא לא ראוי לאחד כמוך. כמה את מבשלת לו, כמה את עושה לו, בא הביתה נקי. הוא אומר, אני בא הביתה, הבית שלי מלוכלך, אם הייתה לי אישה כמוך. הוא אומר, מרוב שלאח שלו היה טוב והוא סבל, אח שלו יום אחד עשה איתו, אח ההוא, המצליח. יום אחד אמר לו, פלט לו איזה מילה, פגע לו בכבוד שלו. אמר לו, הגיע הזמן שתחליף עבודה, אתה כישלון מלידה אתה. ההוא התחרפן, בא לאשתו של אח שלו, מה אמר לה? תראה, אני חייב לספר לך, היה כועס. חייב לספר לך משהו בגלל שאני אוהב אותך. בגלל שאת גיסתי יותר מאחותי, יותר מאח שלי הזה ולזה. תבדקי לו את הטלפון. תבדקי לו את הטלפון. והוא מסכן לרוע מזלו, האח ההוא, לרוע מזלו. לרוע מזלו, אני אומר. לרוע מזלו. לרוע מזלו. הוא עובד באיזה משרד, הוא לא משנה מה העבודה שלו, הוא עכשיו התחיל לעבוד באיזה מקום חדש, לשבועיים. הוא עובד באיזה משרדים שהבעלת המשרדים פלרטטנית ברמה, פרובוקטיבית ברמה. לרוע מזלו, הוא נשבע, הוא גם אומר, הרב, תבוא לאשתי, תבוא אליה, תשאל אותה, קחי את כל ההיסטוריה של ההודעות, ראית משהו? קחי את האיתורן שלי, איפה הייתי, ראית איפה היית משהו? מה, אני נשבע, פוליגרף, בוא לפוליגרף, הרב. בי נשבעתי, בכלל לא נגעתי בה, לא היה לי שום דבר איתה. הוא כנראה באותו יום של העבודה, לרוע מזלו, היום ככה השם, אני לא יודע, אני לא יודע, חשבונות שמיים. לרוע מזלו, באותו יום, היה להם שיחת נפש. והיא גרושה שמסתבר שמפרקת בתים על ימין ושמאל, הולכת עם נשואים חופשי. והוא גבר יפה, גבר, אתה יודע, מוצלח כזה, גבר גברי כזה. והוא לרוע מזלו, היא כתבה לו, אמרה לו, תשמע, אני מתבייש להגיד את זה פה מול אנשים, שיש פה נשים. אבל שתדע לך שאני מעזה לכתוב לך,
אבל מאה שצאת לא מפסיקה לחשוב עליך, והייתי, אם תרצה, כאילו אין זו אגדה, כאילו משהו, לא רוצה להגיד את המילה שכתבה לו. כאילו, באהבה, כאילו, הייתי עושה לך, כאילו, לא, לא, לא נעים לי, אבל, כתבה לו יעני משהו, לא נעים, והוא אומר הרב, אני רץ למקלחת, אני רוצה למקלחת ואשתי, אם חטאת לי בטלפון, אומרת לי, בוגד מסריח, גט, גט. הוא אומר לה, בואי לפוליגרף, תראה מה אמר לה, בואי לפוליגרף. אם היה לי משהו איתה, אם קטע, הנה, הטלפון מולך. אני מפסיד את כל הבית, מפסיד את העסק, מפסיד הכל שלך. אבל, אם אני יוצא זכאי, שאני אמת ולא שקר, את מתנצלת, מבקשת ממני סליחה מיליון פעם. היא אמרה לו, לא משנה מה פוליגרף, גם את הפוליגרף אתה תקנה. עם הפה שלך, עם הפוליטיקאית שלך, עם הפוליטיקה שלך, עם הזה שלך, זה שלך. פרקה בית. לא פרקה, אח שלו פירק בית. אומר לי הרב, הוא כל החיים קינה בי. האמנתי שהוא יכול הכל, אבל להגיד לאשתי שאני בוגד בה? איך? אמרתי לו, הוא השתגע. ברור שהוא השתגע. איך הוא השתגע? הקינה משגעת, שיוש. הקינה מוציאה את האדם מדעתו, מוציאה אותו מן העולם. מה חשבת? רוני, אדם שאתה מזהה בו שהוא קנאי כלפיך, אדם שאתה מזהה בו שהוא מקנה לך, אדם שאתה מזהה בו שהוא לא רוצה שתתקדם ותצליח, רוני, פגע וברח. מה זה פגע? פגע הכוונה, תפגע בו בזה שברחת ממנו. אבל ברח ממנו. סכנת קנאי? חברה קנאית? סכנת נפשות. אך קנא, סכנת נפשות. לכן מסיימים בשיעור הזה בזה שאומרת הגמרא, כללה הגדולה ביותר שנתקלל האדם מיום לידתו ועד מותו, שנכנסה בו אותה קינה בליבו. זו הכללה הכי גדולה. שעכשיו אתה כבר מקנה במישהו. זהו. אתה מקנה. יש לך מישהו מצליח, ואתה אומר, אני לא, אה? אתה מקנה בו. החיים שלך נגמרו. דימונה. זה חלק אחד מתוך שלושה חלקים שאני אדבר בהמשך, גם על התאווה וגם על הכבוד. מי שהבין גם בשיעור הזה, שלושתם הם כאחד. כי כשאתה מקנה במישהו, אז אתה תאהב למה שלא שלך, ואתה רוצה לקבל כבוד שלא שייך לך. אבל השני החלקים הבאים, נדבר בשיעורים הבאים. אני רק רוצה היום להדגיש דבר אחד, לסכם. היום דיברנו על קינה כנגד הפרגון. מי שמקנה, נופל. מי שמקנה, משתגע. מי שמקנה, איבד את האמונה בהשם. מי שמקנה, אומר להשם, אבא, אתה לא יודע חשבונות, אתה לא יודע מה אתה עושה, אבא, אתה לא עושה נכון. מי שמקנה, בסוף ייפול. מי שמקנה, בסוף יתחרפן. להבדיל, מי שיפרגן, הקדוש ברוך הוא יעלה אותו. מי שיפרגן, הקדוש ברוך הוא יצליח אותו. מלפרגן, לא יוצא רע. אין דבר כזה שצריך הרע מפרגון. תפרגן. אנשים מצליחים, תשמח. אנשים מתקדמים, תשמח. אנחנו לא יודעים לשמוח. נכון מאוד, לצערי. לכן, תראו בכל, אפילו רשעים, אפילו מחטיאים, אפילו חוטאים הכי גדולים, שהם מפרגנים, הם מצליחים. תראה בן אדם הכי רחוק מתורה. הכי רחוק מתורה. רוני, נפגשתי, לא רוצה להגיד את השמות, אני חושב שהם ברשימה בעשירים בישראל, אולי מ-20 עשירים הכי בארץ. אולי הכי עשירים, ברמה של מיליארד ו. לא מיליונים, מיליארד ו. ואני תמיד אומר לאנשים, אמא שלי תמיד אומרת לי, זכית שמעל הכל, אין בך את המידה הזאת, אני לא מקנה, אני בכלל לא מקנה באנשים. אני אח שלי סבי, שנפצעתי בכדורגל, סיפרתי בדיוק לבנות פה מקודם, שהייתי משחק כדורגל והייתי שחקן בנבחרת ומכבי נתניה ומכבי חיפה בנוער, ואז, ושנפצעתי וקראתי מפסעות וגמרתי את הקריירה שלי, הקריירה שלי עם הכדורגל לא נגמרה. אני הייתי עדיין הולך למגרשים, לאימונים ולמשחקים כל הזמן, עד שחזרתי בתשובה. לאיזה משחקים הייתי הולך? חלקכם יגידו ביתר ירושלים, חלקכם יגידו מכבי חיפה, לא. למשחקים של דלת הקרמל, הכוח רמת גן, איפה שאח שלי סבי היה משחק, שם הייתי. אח שלי סבי קטן מני ב3 שנים.
איפה שהוא הלך לשחק, הייתי הולך אחריו, בית שען, מעודד אותו, עפולה, דליה, איפה שהוא לא הלך, ליגה א', ליגה ארצית, לא יודע, ליגה שנייה. איפה שהוא לא הלך, הלכתי אחריו. למה? זה אח שלי. ההצלחה שלו הייתה הגאווה שלי. הוא הצליח, אני הצלחתי. אז אמא שלי תמיד אומרת, אין לך את הדבר הזה, ברוך השם. אבל תדעו לכם, תדעו לכם, מי שיש לו את המחלה הזאת של הקינה, הוא האדם המסכן ביותר בעולם. מסכן שבמסכנים. אין מסכן ממנו. אני מבקש מכל אחד ואחד ממכם. אל תיפלו למידע הזאת. אל תנטשו את הקדוש ברוך הוא. אל תכפרו במי שאמר והיה עולם. אם השם לא נתן, הוא יודע שהוא לא נתן, הוא יודע למה הוא לא נתן. ולמי שהוא נתן, הוא יודע למה הוא נתן. תראה, אני אומר לכם, אני רואה רשעים גדולים. בדיוק באתי להגיד שנפגשתי עם הבחור הזה. אני אחד, מכל מלמדי השכלתי, אני אוהב ללמוד. אני מילד לומד. אני מכל מעשה של מישהו לומד. ישבתי איתם באיך שישבתי, אמרתי לה, יש לי שאלה. אתה יכול להגיד לי, למרות כל הבעיות במדינה והנפילות, למה אתה בתחום שלך בין היחידים שלא נפלתם? מה טוב אתה עושה, תגיד לי. אמר לי את הסיבות, אבל אז אמר לי את הסיבה שלא נראה, לא נראה למה הוא מצליח. אמרתי לו, מה? הוא אומר, לא היה אחד בתחום שלי שבא ביקש עזרה שאני אקדם אותו ולא קידמתי אותו. לא היה אחד שלא לא היה אחד שרק ציית שאני רוצה, נתתי לו, בוא. תאכזב, אני אוציא אותך. עד שלא תאכזב, אני שלך. הוא אומר, לא היה אחד שלא פרגנתי לו, לא היה אחד שלא שמתי לו מעטפה, לא היה אחד, רק פרגנתי לכולם. רק התבקשתי, הייתי. הוא אומר, לכולם פרגנתי. הוא אומר, לדעתי, בגלל שאני נותן ומפרגן, גם השם פרגן לי. לא מקנה באף אחד. מה יש לקנה, הוא אומר? אין מה לקנה. כשאתה מקנה, אתה מפסיד את השם. כשאתה מקנה, אתה משתגע. אל תקנה. אתה רואה מישהו מצליח, תשמח. תשמח. היה חסיד אחד, מספר את זה הבעל שם טוב. שהיה עושה פעם בכמה ימים סעודה. אמרו, אנשים, מה זה הסעודה הזאת? עוד פעם מנגל דולק? מה זה? טוב, כנראה נולדה לו עוד נכדה. כנראה הוא קנה עוד איזה ביצה רוסית, אני יודע מה, מזהב. יום אחד היה שכן שעז, ככה אומר הבעל שם טוב. יום אחד, דפק לו בדלת השכן, אמר לו, שומע? כן. אתם עושים שם מסיבה, אני שומע. כן, הוא אומר לו, כן, אותו אחד, כן, אומר לו. הוא אומר לו, אני שומע שירים, וזה אומר לו, כן, כן, אתה רוצה לבוא, בוא, בוא, אומר לו, לא, אני לא רוצה לבוא. אומר לו, אז אנחנו חוזרים לסמוך, הוא אומר לו, חכה, חכה, מה שאתה חוזר. אומר לו, על מה שמחה? הוא אומר לו, על מה לא שמחה? בוא, בוא, אומר לו, בוא, בוא. אומר לו, סי, אתה יכול להסביר לי, שבוע שעבר שמחתם, מוצאי שבת שמחתם, סעודה רביעית? בוא, אומר לו, בוא. אומר לו, תגיד לי, לא, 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 על מה אתה שמח? הוא עצר את השמחה שלו רגע, אמר לו, איך אני לא אשמח? אמר לו, תסביר לי על מה אתה שמח. תסביר לי איך בחודש האחרון אני שומע 7 פעמים, אני רואה עשן, אווזים, אני רואה זמרים, שירים. תסביר לי על מה בחודש אחד 7 פעמים שמחת. אמר לו, לפני חודש, ביום שלישי, החבר שלנו הרחיב את הבית. אז הדלקתי מנגל. הוא אומר, אחרי זה ביום חמישי התבשרתי שבן אחותי, סוף סוף אחרי 6 שנים, אשתו התעברה. אז עשיתי חפלה. הוא אומר, כל 7 פעמים שאני מדליק מנגל ושמח, זה שאני שומע בשורה טובה שטוב לאחרים. שאני שומע שטוב לאחרים. הוא אומר, תגיד לי, זה לא, תגיד לי, אתה לא היית עושה את זה? הוא היה בהלם. אמר לו, שיהיה לך רפואה בחיים, הלך. אתה מבין? אנשים רואים באנשים ששמחים למען אחרים משוגעים. והקדוש ברוך הוא אומר במשנה באבות, פרק ד', משנה כ"א, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מי אצלי משוגע? מי שמקנה שאחרים מצליחים. זה משוגע אצלי. איזה משנה זאת. הלוואי נבין אותה אחרי השיעור הזה.
יש אנשים שמחים מרוב שטוב למישהו. חבר שלו קנה אותו חדש, יאללה, עושים סוד הודעה. איזה הודעה? מה קרה? מה קרה הודעה? מה, שכן קנה אותו חדש, סוף, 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 סוף. לא צריך לעניין לו כל בוקר עם האוטו עם הקבלים האלה. חלה, סוף, יש לו אוטו חדש, ברוך השם. שמח. אהוב הקדוש ברוך הוא, הוא מי ששמח בטובת ושמחת חברו. שמשתגע הקדוש ברוך הוא ממנו. אומר השם, אני משתגע לילד הזה, אני משוגע לילד הזה. נכון פעם אתה רואה את הילד שלך עושה את מעשים כאלה, שאתה אומר, יאללה, אני משוגע לילד הזה. משוגע לך, אומר השם, אני משוגע לך. למה אני משוגע לך? כי אתה שמח ששמח למישהו. כי אתה מפרגן למישהו. את רוצה שהשם ישמח בך? תשמחי שטוב לאחרים. רוצה שהשם ישמח איתך? תפרגני לאחרים. ככה השם ישמח איתך ביחד, ישמח בשבילך וישמח בך ביותר. יהיה משוגע עלייך. אומר השם, רק ככה, רק על כאלה אני משוגע. שהוא רואה את החבר שלו מצליח, יש, יש, יש. ככה השם מגלה כמה אתה אוהב את החבר שלך. צור, אתה משחק עם הבן שלך לפעמים כדורגל ככה בכיף? משחק איתו? אם היית עושה שער לך, שער לו. מי היית רוצה שינצח? אמיתי, תגיד לי. לא, אתה לא כזה תחרותי. עד כדי כך, רוני. אתה משחק עם הבן שלך כדורגל, נותן לו כדור. מי אתה רוצה שינצח? הילד. אתה נותן לו כדור, הוא פותח רגליים, הוא פתאום שם לך את הכדור לרגליים, שם גול, עושה גול. והוא אומר לך, אבא, ניצחתי אותך, ניצחתי אותך. ואתה בלב אומר, מפגר, אם הייתי רוצה, תנצח אותך, נכון? ומה הוא מרגיש? אבא, אני יותר טוב ממך. אתה בן 40 או בן 6. הוא אומר לך, אבא, ניצחתי אותך. ניצחתי, יורק, נזלת, ניצחתי אותך. ניצחתי אותך. אבל מה אתה בלב שלך? מבסוט. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני מבסוט שאתה נותן למישהו לנצח. גם אני מבסוט ממך. שאתה יכול לנצח מישהו, מה אתה אומר לו? אתה, בלי שהוא ידע, אתה נותן לו לנצח, אתה מקדם אותו, אתה מפרגן לו. אתה אומר, יאללה, אני נותן לו לנצח. הוא מרגיש שהוא ניצח, הוא לא יודע שזה בזכותך, אומר השם, אני יודע כפרה עליך, משוגע עליך. משוגע עליך. הלוואי שנהיה מפרגנים ולא קנאים. דוד המלך. עברתי את המבחן, עברתי רבנו? עברתי, עברתי. למה דוד המלך שמח, שמח בכל הרעה שלו? אני אבא של העם. כן? השם ישמור אותך. השם ייתן לך חיים. יהיה לכולם רפואה גדולה ושלמה. שבעזרת השם כל השיעור הזה... אנחנו היום בעזרת השם יתברך, בזכות השם יתברך הגדול, הגדול והקדוש, אבא שבשמיים. כל השיעור הזה היום מוקדש לעילוי נשמת ענת וקנין ול... בתפני, שתתבדל לחיים ארוכים, שיהיה לכם בעזרת השם בשורות טובות, ישועות ונחמות, ושהשיעור הזה גם מוקדש כולו לרפואתו של הבן של צחי, אורי בן מטל. שם ייתן לו רפואה וחיים ואריכות ימים. קהל קדוש, לי היה תענוג איתכם. אני לא יודע איך לכם, לי היה עונג שלם לבוא לפה לדימונה, שיעור במדרשייה שהייתה מפוצצת בבנות צדיקות, בילדות טובות. זכיתי שאשתו של צור הייתה גם בשיעור. זכיתי שהרבנית באמת קיבלו אותי שם בסבר פנים של... באמת היה שיעור בן פורת יוסף. אני מודה להשם על השיעור הזה. אני מודה להשם יתברך על הזכות לדרוש פה, כאן, רבנו, רואים שאתם אנשים מיוחדים, ירבו כמוכם, שדור כמו שלכם, והאנשים הטובים מהדור שלכם, שיהיו גם בדור שלנו, אמן. שלא תיקחדו מן העולם הזה, שלא תצאו מהעולם הזה, שתהיו מאלה שמבשרים על משיח, כי אם ייגמר הדור הזה, וישאר הדור הזה, הלך על הדור הזה והבא. כן, סגב בן גלית זה מי שלמענו עשינו גם את השיעור מקודם אצל אנשים, שזה החטוף מדימונה, שאחותו הצדיקה גם הייתה בשיעור. הקדוש ברוך הוא יחזיר אותו הביתה בשעות הקרובות, בימים הקרובים, במבצע הירואי של צה"ל. שהחיילים יחזרו בריאים,
והחטופים בריאים, והיחידים שימותו, זה כל אלה הלא מעורבים בעזה. שהשם ישרוף אותם עוד הלילה. רבותיי, עוד דבר אני רוצה להגיד לכם. לגבי המלחמה במדינת ישראל, לגבי מה שקורה בצפון, ומה שכולם מבינים וערוכים לו, אני תכף רוצה להגיד מילה אחת לפני שאני מסיים את השיעור. אבל רגע לפני שאני מסיים ויוצא, בבקשה ממכולכם פה. אני מגיע הרבה לדימונה. אמנם זה לוקח לי לפעמים 3.5 שעות, לפעמים 2.5 שעות. תלוי בכבישים, תלוי גם מי הנהג. אם אני נוהג, זה קצר בחצי שעה. אם הבן שלי נוהג, זה מתארך בחצי שעה. הבנתם לבד למה. יש אחד ששומר על הראשון ויש אחד שלא. שתבח שמולד. אבל בעזרת השם, אני מגיע הרבה לכאן, בזכות אנשים טובים שמזמינים אותי. ברוך השם שיושבים כאן. ברוך השם, כיף לראות אתכם מגיעים לשיעורים. כיף לראות אתכם ככה, ברוך השם. אני מבקש, תרשמו טלפון. לפני שאני מסיים, יש לי מה להגיד, אבל אני רוצה שתרשמו טלפון. בבקשה מכם, תכניסו את המספר הזה לזיכרון של המכשיר לאנשי קשר. אחרי שהכנסתם ושמרתם, שלחו הודעה לוואטסאפ, צרפו אותי שם ועיר. כל פעם שאני אגיע לדימונה, יום לפני, יומיים לפני, אתם הראשונים שתדעו שאני מגיע לשיעור. גם אתם לא יכולים להגיע, תפיצו אותו בכל מקום, שהתורה תגדל ונאדיר ונגדיל תורה ונאדירה. בסדר? אז תשמרו את המספר שאני אתן לכם, נשים, גברים, תוציאו טלפונים, שמרו את המספר, שלחו הודעה למספר הזה, צרפו אותי שם ועיר. אתם תהיו הראשונים לדעת תמיד שאני מגיע לעיר שאתם גרים בה, גם בבית, מי שצופה. לא משנה איפה אתה גר, תרשום. המספר הוא 050-63-222-63. אני חוזר, המספר הוא 050-63-222-63. תשמור, שלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, ויצרפו אתכם. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לכל מקום בארץ, לבית, לבית כנסת, כל מי שרוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. 052-977-1033. רבותיי, לגבי המלחמה, ישראל הולכת למלחמה שלא ידע מאז קום המדינה. המלחמה שראינו בשביל העשירי, זה כלום, זה קפצונים, זה פירורים, לעומת מה שעומד לקרות. אנחנו רגעים לפני לסיים את המלחמה בעזה. למי שחושב שזה יימשך עוד, אנחנו בשלבים האחרונים של המלחמה בעזה. אנחנו בשבועות, אולי חודשים בודדים, של המלחמה בעזה. כל הכוחות כולם יעברו לצפון. כל הכוחות, רוב האוגדות, רוב החיל, רוב כמעט הכל עובר לצפון. כל הזמן הזה שישראל לא תקפה בצפון מסיבי, זה רק בגלל הידיעה הברורה שיש במדינת ישראל, שמלחמה עם הצפון, תקיפה מחיזבאללה, היא לא תהיה רק מחיזבאללה ולבנון. חיזבאללה שווה לבנון, הם חלק מהממשל. זה תקיפה מסוריה, חוץ מלבנון זה תקיפה מסוריה, זה תקיפה מעיראק, זה תקיפה מאיראן, זה תקיפה מתימן, זה יכול גם תקיפה שאולי בשיגעון מהקינה תגיע גם מירדן ומצרים, אין לדעת. אבל כולם סביבנו יתקפו אותנו. ולא תקיפה קלה, זה תקיפה שלא ידענו כדוגמתה. זה יכול להתחיל בכל שנייה, בכל רגע. אם זה לא יקרה, זאת תהיה הפתעה גדולה. ואם זה לא יקרה, מסכנים תושבי הצפון שגרים על הגבול. כנראה שזה יקרה בהרבה יותר גרוע, בטבח המוני של 7 באוקטובר הבא, שיקרה בעוד שנה, שנתיים, אם לא עכשיו. זו מלחמה שנקפתה עלינו כשחייבת להיות. פיקוד העורף פרסם היום הנחיות חדשות לתושבי הצפון. רבותיי, כולנו פה מבינים שהולכים למלחמה, מלחמת המלחמות. קהל קדוש, למה אני אומר את זה? אני מבקש ממכם. בשעה הקריטית הזו, בשעה החשובה הזו, בשעה שאנחנו רגע לפני שזה יכול להיפתח, הלילה, מחר, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, לישראל יש תאריך, לישראל יש תוכנית, בינתיים הם עושים את זה בפינצטות, מורידים כאן, מורידים שם, מורידים פה, מחסלים פה.
אל תחשבו שצהל לא פועל בדרום לבנון, דרום לבנון לא נראית כמו שנראתה לפני. וזה השעה של כולנו, להתפלל להשם, לפרגן אחד לשני, לתמוך אחד בשני, לעזור אחד לשני, להיות טובים אחד לשני, ולחזור בתשובה, להגיד לאבא, אבא, די לצרותינו, די לאבונותינו, די לעצמנו, כדי שגם יהיה די מעלינו, שיפסיק את הצרות של כולנו, ואז החטופים יחזרו, והחיילים יחזרו, והצרות ייפסקו, ועם ישראל יגאל גאולת רחמים, גאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. דימונה יקרים, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, מי ייתן ונעשה ונצליח, והקדוש ברוך הוא יצליח אותנו וישמור לנו יחד תמיד, שתמיד נשב סביב השולחן ונשמח ביחד, נגיע לשיעורים ונתחזק ביחד, נשמח את השני, ובעיקר את מי שמשמח אותנו כל בוקר שמאיר אותנו, מי שאמר והיה עולם. שנהיה נאמנים לו, ולהיות נאמן לו, זה דבר ראשון, לא לקנא לאף אחד, כי הוא יודע מה הוא עושה, הוא נאמן לשלם לכל בריאה. ברוכים תהיו דימונה, ברוכים תהיו בכל הברכות, תודה לבית כנסת הזה, לגבאים, לאחראים, ולכל מי שיזמין ותרם. רוני, כפרה עליך, השם ייתן לך כמו הלב שלך, צור, אני אוהב אותך, אהבה שלי אתה. נתן, תודה, שיוש, תודה, כל אחד ואחד כאן, תודה שהייתם, נשארתם, מה? תודה רבה לכם דימונה, ברוכים תהיו רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.